הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו, יאמר נא ישראל כי לעולם חסדו, יאמרו נא בית אהרון כי לעולם חסדו, יאמרו נא יראי אדוני כי לעולם חסדו. בני מצר קראתי ענני ומרחביה, אדוני לי לא אירא מה יעשה לי אדם, אדוני לי בעוזרי ואני ערב ושונאי. טוב לחזות באדוני מבטוח באדם, טוב לחזות באדוני מבטוח בנביאים. כל גויים סבבוני בשם אדוני כמילם, סבוני גם סבבוני בשם אדוני כמילם, סבוני כדבורים דרכו כשקוצים בשם אדוני כמילם. דחותי חידני להם פול ואדוני עזרני, עזי וזמרת ויהי לי לישועה, כל רינה וישועה בעלי צדיקים ימין אדוני עושה חיל, ימין אדוני רוממה ימין אדוני עושה חיל, לא אמות כי אחיה ואספר מעשיה. יסו יסרני אבל המוות לא נתנני, פתחו לי שערי צדק אבובם אודיה, זה אשר לאדוני צדיקים יבואו, עודך כי עניתני ותהי לי לישועה. אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה, מאת אדוני הייתה זאת היא נפלאת בינינו, זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו. אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הצליחנה, ברוך הבא בשם אדוני ברכנוכם מבית אדוני. אל אדוני ויער לנו, אסרו חג בעבותים עד קרנות המזבח, אלי אתה ועודך, אלוהי רוממך, הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו.